בפינה ב-55 שקלים. והפעם עם הנשמה של חולון, אורי קוקיה. ברוכים הבאים לכן הקוקיה. אתגרנו את אורי עם פלפל אדום, בצל, סלסלת פטריות, בשר טחון, רסק עגבניות, קמח תירס וקמח לבן. הרבה אומרים לי, תשמע אורי, אתה בחור אינטליגנט. אבא גינקולוג ואמא רופאת ילדים, אבא מוציא אותם ואמא מדברת אותם. אורי יכין לנו לחמניות קמח תירס על מצע של צ'ילי. איזה קוקיה. קודם כל נתחיל להכין את הבלילה של הלחמניות תירס. קצת מלח. איזה טעות צריך לתת לי? יש כאלה שאומרים שחקן המשתפר, יש כאלה שאומרים אחרת. תמיד אמרו לי שאני עושה את הדברים האלה שלא רואים בסטטיסטיקה, את העזרה בהגנה, את המלחמה פה, את ההתלהבות, הנחישות, הדברים הקטנים. אחרי מחקר קצר מסתבר שטורדוי והחבר'ה קוראים לי ריגס מנשק קטלני, וווטסון הוא השותף שלו, דני גלובר. אני לא הייתי מציע לאף אחד להתעסק עם אורי בהגנה. אם אתה גארד או גבוה, סנטר, פורוורד, פאוור פורוורד, לא משנה מה אתה. מכות לא, אבל יש קטעים של תסכול ושכולם עצבניים, ומתי איזה באמפ טוב או איזה מכה טובה למי שעובר לידך, אבל שהשופטים לא יראו וממשיך הלאה. מה קרה? אני נמצא? אתמול חטפתי ביתה משחק. ביתה? כן. אומנם אני בחור גדול, אבל כמה גדול ככה רגיש גם. למד פסיכולוגיה, מתחבר לרגשות ולמחשבות של האחרים ושל עצמי. אינטליגנציה רגשית. ספר לי, מה עובר עליך? אורי, קשה אח שלי, קשה. קשה זה טוב. בקשה יש המון כוח, יש עוצמה. אתה יכול לשאוב הרבה דברים קשה. עתיד לא נראה ועוד. לא יודע, אני צריך לזהות את הצבע של העתיד שלי. ליאור, כמו שאני תמיד אומר לך, הדברים הקטנים, איפה היה הכי כיף? הייתה שנה עם נהריה שעלינו ליגה, הייתה שנה כיפת עם שרון דרוקר בגליל אחר כך, ושנה וחצי האחרונות הן מדהימות, חצי שנה עם חיפה, והשנה עכשיו עם כיף חיים. לצבא הסנול, זה בשבילכם. האלופה עם גביע, האלופה עם גביע. דני זה מישהו שלימד אותי שנתיים בנוער, והיה השנתיים הכי משמעותיות שלי בנוער. הוא בעצם זה שגרם לי להאמין שאני יכול להיות שחקן בוגרים. גם השנה אני מאוד מאוד נהנה איתו ואני מאוד מאוד מעריך אותו. באמת שדני משהו מיוחד בשבילי. אחרי כל ההשקעה, זה מה שיצא. וואו. אכלנו מהבוקר. שיהיה בתיאבון. תודה. מה עם נהריה בכושר שיא, ניצחו את קריית אתא אתמול, נכנסו במקום השביעי בפלייאוף. מה פתאום, אני לא מדבר על הקבוצה, אני מדבר על המועדות אתמול. הצלחת להסתכל על זה? מדי פעם הגנבתי איזה מבט. אתה לא משחק, בפסקי זמן אתה עם הגב למגרש, אלה שמשחקים יושבים על הספסל ויכולים לראות. לעשות למאמין כאילו הם מקשיבים, מדי פעם להסתכל. בגלל זה אתה נצעק עליהם, כמו כל מה, תהיה איתי! מכבי עלתה, מכבי חיפה, נהריה, וכולי. עשו רק ירושלים. אין להם עוד איזה. זה לא עושים. זה כל הדוסים שם, לא יכולים. לא יודעים דוסים, אין להם עוד איזה דוס. הם משתמשים במועדויות של המנהלת, והם לא אופים אותם. גם לא בפראיות. יאללה, אולי תלכו כבר, לכו כבר. יאללה, הביתה, יאללה. כן, הקהל, דקות השחקנים, אתה רוצה את סל העונה של חולון עד עכשיו? יותר מהסל של טולדו? התחלת מחצית שנייה של גמר הגביע, והתקפה ראשונה של חיפה, אורי קוקיה חוטף כדור, הולך מחצי מגרש עד הסל וקולע, חולון עושה 7-0 ועולה ליתרון, תכף נשאל לדני פרנקו על זה. בעיניי זה המהפך של גמר הגביע, כמה אחר כך בטולדו תעשה איזה דבר קטן. בעיניי קוקיה הוא הכדורסלן היחיד שיכול לחטוף ביתה במשחק כדורסל. לא, רוב הזמן הוא על הפרקט, דני פרנקו עליה.